אתה יותר צודק. לדוגמה, נגיד שיצא מספרים בלוטו. היא אומרת, תבין מה קורה. מה קורה? שיצא את המספרים האלה ואלה. ואתה אומר, אני רוצה להבין את הסיבה שיצא המספרים האלה ואלה. זה משהו אחר. יש שאני רוצה להבין למה זה יצא, יש שאני רוצה להבין מה יצא. אתה מבין איזה מספר בדיוק יצא ומתי הוא יצא. למה אנחנו מתנהגים ככה, או למה אנחנו פועלים ככה? זה אנחנו, דיברנו באופן כללי, מה זה קשור ל... חוקיות. פשוט, להבין את החוקיות של הדבר, של תהליכים. אוקיי. ומה הגענו בזה? אז קודם כל בוא נעצור פה. בוא נעצור פה, כל מה שאמרת זה נכון, לפחות מבחינתי. מה זה היגיון? היגיון. דבר שחוזר על עצמו הרבה פעמים נראה לך הגיוני. מה זה עבד הדבר הזה שזה נראה? מה זה נראה לך הגיוני? לא אמרת כלום עכשיו. דבר שחוזר על עצמו נראה לך הגיוני, ומה זה היגיון? שהוא מקובל עליך. מה זה מקובל עליך? לא יודע, אתה לא יודע מה זה. אתה צודק, אני לא יודע להסביר על זה, אתה לא מבין כלום. אם אתה לא מבין אותי בכלל, אין אבוד, לא יודע להסביר. טוב, בוא נעזור לך. אולי אני אמצא לך אחר כך להסביר. בוא תנסה להבין מה המהות של מה שאני אומר, כזה דבר. יש בעולם תופעות ואירועים. אם נאמר שכל האירועים אקראיים ואין קשר ביניהם, אין משמעות ללהבין את השכל. אולי להבין שהכל אקראי זה נקרא להבין את השכל, אבל בגדול אין משמעות לנתח כל תהליך בפני עצמו, כי אין בזה שכל. למה זה קרה? אקראי. מה קרה? אקראי. מה זה ייתן לך להבין מה שקרה? כלום, כי זה אקראי. אם זה אקראי, אין משמעות, אין משהו זה שתבין, זה לא נותן לך שום דבר לאירוע אחר, כי זה אקראי. בהנחה שזה סיבתי, אקראי, זה אין שכל. סיבתי, יהיה שכל. אוקיי, עכשיו, בהנחה שזה סיבתי. אז ברגע שבן אדם רואה תופעה שחוזרת על עצמה, זה מתחיל לראות לו הגיוני. לדוגמה, אם מישהו ייקח מים, ישפוך על הרצפה ויהיה מים, זה הגיוני. מה הסיבה שיש מים על הרצפה? כי הוא שפך את המים. למה זה הגיוני לך? כי ראית את זה קורה הרבה פעמים. כי אז אתה אומר, ראיתי, שפכו מיץ, יש בזה היגיון, זה נראה לך הגיוני. אתה קורא היגיון, כשאתה רואה דבר שחוזר על עצמו הרבה פעמים, אז כשזה קורה עוד פעם, זה נראה, אתה אומר, זה הגיוני שזה יקרה. למה? כי אתה רגיל לכך שזה קורה. אז כשקורה משהו שאתה רגיל לכך שהוא יקרה, אתה אומר, זה הגיוני. אבל ההיגיון... ואז הפוך על הפוך. לא, בפעם הראשונה שראית את הדברים, הכל היה לך הגיוני ולא הגיוני באותו מידה. לא היה שום משמעות. אז איך פתאום זה היה פעם להיות הגיוני? ראית את זה הרבה פעמים, יפה. ומה שקורה זה... מה הייתי זה הרבה פעמים? כי התרגלת לזה, כי אתה מאמין שזה האמת. כשבינם רואה משהו שקורה הרבה פעמים, הוא מתחיל להאמין שזה האמת, ואז הוא אומר, אוקיי, זה האמת, ככה זה צריך להיות, זה מחויב שזה ככה. עכשיו, ואז כבר קורה תהליך הפוך, כי אם זה קורה הרבה פעמים... מה קורה ללאמין? לא יודע. או שזה אקראי או שזה סיבתי, עוד פעם. אתה יכול להגיד, בגלל שזה קרה הרבה פעמים, זה גרם לו להאמין. מצד שני, אתה יכול להגיד, הוא האמין כי הוא רצה להאמין, וזה תלוי במה שדיברנו קודם, האם זה מצד עצמו או מצד דבר אחר. עכשיו, קורה פה גם תהליך נוסף. ברגע שמשהו קורה הרבה פעמים, הבן אדם מגדיר את זה, הוא הופך את זה לחוק. אם כל פעם שישפכו מים על הרצפה, עם מים על הרצפה, אז אתה תגיד, יש חוק. כאילו, אתה תגדיר את זה כחוק, אתה תגיד ששופכים מים על הרצפה, יש מים על הרצפה, אתה תהפוך את ה... את ה... אתה תיקח את האירוע שקרה הרבה פעמים ותגדיר אותו כחוק. אתה לא תגיד, אני רגיל שכששופכים מים על הרצפה, יש מים על הרצפה, אתה תגיד, החוק אומר שאם תשפוך על הרצפה, מה על הרצפה. עכשיו, מי אמר שיש חוק כזה, אולי אין חוק כזה? אז זה קרה הרבה פעמים, אתה אומר, זה החוק, חוקה פיזיקה, זה קרה הרבה פעמים, אומרים, זה החוק, ככה זה קורה. אין חוק שאומר שזה חייב לקרות, ולכן אתה פשוט אומר שיש חוק כזה כי ככה בא לך. עכשיו, זאת אומרת, להבין את השכל שבדבר, להבין את ההיגיון של הדבר, מה זה אומר? להבין את המבנה של הדבר מבחינת סיבה ותוצאה. להבין את התהליך ברמת סיבה ותוצאה, שיש פה שני דברים, אחד זה להבין את התהליך, מה קרה, אבל אחרי שאתה מבין מה קרה, בוא תנסה למצוא את החוקיות של הדבר. בוא תנסה להבין את ההיגיון של הדבר. מה זאת אומרת ההיגיון? את החוקיות, את הסיבתיות של הדבר. תנסה להבין למה זה קרה. אוקיי, זה קודם כל להבין את השכל שבדבר. זאת אומרת, תיקח את התופעה, תנסה להבין מה, קודם כל בוא נבין מה קרה. קודם כל בוא נראה מה קרה בכלל. אחרי שנבין מה קרה, עכשיו בוא נסה להבין למה זה קרה כך ולא אחרת. מה, איך מוצאים את השכל שבדבר? מה הכלי לפני שמוצאים את השכל? אתה לוקח את מה שקרה, ואתה אומר, למה זה כך ולא אחרת? למה זה כך ולא אחרת? אז אומרים לך, למה זה כך? בגלל זה. אז זאת אומרת, האם זה מחייב את זה לקרות? אם כן, מצאת את השכל שבדבר, מצאת שזה מחייב את זה.
אם לא, אז אתה אומר, לא, אז למה זה קרה בכל זאת? רגע, זה מחייב את זה לקרות לו, אז למה זה קרה? ולמה הסיבה עצמה, והיא עצמה למה קרתה? עכשיו, מה השכל בלחפש את הסרט? מה ההיגיון? מה התועלת? לא יודע מה השכל. מה התועלת בלחפש את הסרט? זאת אומרת, איזה תהליך אנחנו מנסים להשיג במציאות לחפש את הסרט שבכל דבר? אפשרות אחת, שאתה, נניח, אם הדבר הזה גרם לך רע, אם התופעה שבו, נכון, למה אתה לא עונה לשאלה? כי מה הייתה השאלה? מה השאלה? מה התועלת בלמצוא את הסכת של הדבר? לא. מה אני שאלתי? מה יוצא לך מזה? לא. אתה צודק, מה שאלתי? מה התועלת בלמצוא את הסכת ש... בדעליכים. שבכל דבר. אתה נתת תשובה לשאלה מה הסכת בלמצוא את הסכת שבדבר. אז אמרת, אם הוא עשה לך רע, אז ככה וככה. אני לא שאלתי מה התועלת בלמצוא את השכל שבדבר. מה התועלת בלחפש את השכל שבכל דבר? השחזה של השכל. מה התועלת בזה? אתה מתקרב לאלוהים. מה זה אומר? אתה מתקרב אולי לאחדות, אתה... מה זה אומר? עזוב אותך, צריך למכור את זה במוצר רגיל. מה אתה, אחדות, אלוהים, מה זה אומר בכלל? אתה באמת בודק את השכל שבדבר כדי להתקרב לאלוהים? לי זה עושה טוב. למה? למה זה עד כאן? אני לא יודע, עושה לי טוב. מה השכל? למה זה עושה לך טוב? כי אני מבין יותר טוב דברים. חושב שאני מבין יותר טוב דברים. חושב שאני יכול לנצל את הדברים לתועלתי. נהנה מזה. עושה לי טוב, נהנה מזה. למה נהנה מזה? כי זה, אני יכול לנצל את זה לתועלתי. לתועלת הסביבה. קודם כל, מבית מסוים, נניח נגיד שבן אדם רוצה להרגיש שיש לו בחירה חופשית. אוקיי? בשביל להרגיש שיש לך בחירה חופשית, אתה רוצה להביא שליטה, אתה רוצה להביא הבנה. אז אתה מבין את התהליך, נכון? עכשיו, אם בן אדם רואה דברים אקראיים, הוא מרגיש חוסר שליטה, הוא מרגיש חסר עונים, הוא מלא לא טוב, הוא חסר עונים, לא יודע מה יצא. אבל אם הוא מבין את החוקיות, אז הוא אומר, אני יכול לשלוט בזה, או משהו כזה. קודם כל זה דרך התחושה של שליטה. או שלפעמים אתה מבין יותר טוב שאין לך שליטה. אלא אם כן אתה ואז אתה אומר, אבל אולי יש חוקיות נוספת שאני לא מבין אותה, שאם אני מבין אותה זה ייתן לי שליטה. אוקיי? אבל בגדול, כשבן אדם חוקר את השכל בכל דבר, זה עוזר לו אחר כך בכל דבר אחר. גם בין אם הוא חוקר, לך זה נראה ברור מאליו, לא לכולם זה ברור מאליו. בין אם הוא, אם בנאמה שלו בעיה מסוימת והוא חוקר להבין למה זה ככה, למה הוא אמר לי ככה, מה הגיון בזה, מה הגיון בזה, אז ברור שזה יעזור לו. אבל אני אומר יותר מזה, אם בנאמה חוקר כל דבר, לדוגמה נגיד איזה תוכנית, האח הגדול. אחת התוכניות שנחשבת לאחת התוכניות הכי חסרות משמעות. מה זה משנה, מה הוא אמר ומה פה ומה שם, מה זה משנה? לבית מסוים, לא משנה, למי שזה משנה. לבית אחר, אתה יכול לשבת לראות נגיד לאח הגדול ולנתח. למה הוא אמר ככה? למה הוא הגיב ככה? כי אתה יכול לראות את זה בחוץ, את התהליכים. זה כאילו משקף לך חיים אמיתיים, כאילו, בסדר? אבל מה שזה נותן, התועלת בלראות האח הגדול, אם אתה סתם רואה האח הגדול, מה הוא אמר, מה הוא אמר, מה הוא אמר, מה זה נתן? אבל אתה רגע, למה הוא אמר את זה? למה הוא הגיב ככה? מה ההיגיון בזה? זה כמו לנתח את החיים של עצמך מבחוץ. כי בסופו של דבר גם אתה חי חיים דומים ומקבילים וזה אותם מניעים, אותם אינטרסים יותר מזה, גם רוב הסיוקים שמי שנתח את האח הגדול נתח את זה לפי אינטרסים שלו. זאת אומרת, הוא יניח שהוא אמר את זה כמה וכמה לפי אינטרסים שלו, אז הוא בעצם מבין את עצמו דרך זה שהוא נתח את האח הגדול. לא נכון. עכשיו עוד פעם, אז לחפש את השכל שבדבר, מה שזה נותן, שאם אתה מתחיל להבין את החוקיות של הדברים, הרעיון של חוקיות, מה זה חוקיות? דבר שחוזר על עצמו. אם זה חוזר על עצמו, זה חוזר על עצמו גם בעוד תחומים. חוקיות. עכשיו, יש את חוקי הכימיה, יש את חוקי הפיזיקה, יש חוקי התעופה, יש חוקי הרכב. אבל אם אתה תבדוק, אתה תראה שהחוקים האלה מבוססים בסוף על חוקים בסיסיים יותר. חוקי הפיזיקה שהם נגזרים זה, וזה נובע מחוקי הזה, וזה, ויש שם חוקים בסיסיים. אז אם אתה לוקח מערכת חוקיות ואתה בודק מה החוקיות של התהליך ומה החוקיות ואתה לוקח עוד תהליך מה החוקיות, מה החוקיות ואז אתה אומר רגע, אני רוצה להבין מה החוקיות שממנה נגזרות המערכות החוקים האלה אז אתה הופך להיות חכם אמיתי למה? כי אתה מבין את החוקים של כל התהליכים ואז שיש לך איזה בעיה בכל תחום
אתה יודע איך זה עובד. כמו לדוגמה, נגיד הסיפור עם עמוד והצורה. אתה לוקח חוקר עד החוק הבסיסי ביותר של עמוד והצורה, ועכשיו בכל תהליך זה אותו דבר. פעם תקרא לזה בעיה בין עובד למעביד, פעם תקרא לזה בין גבר לאישה, פעם תקרא לזה בין עצמך לבין המציאות, פעם תקרא לזה בעיית סבל ומניה דיפרסיה, פעם תקרא לזה בעיית חרדה, כל פעם קוראים מסוים אחר, אבל זו אותה בעיה. יש חוקיות אחת, שיש לך קונפליקט, יש לך יש ואין, שהם גם אחד, הם גם לא אחד, בשכל זה ככה, באמצע זה ככה, זה חוקיות אחת. עכשיו מזה, וכל פעם זה פעם זה מתלבש במערכת החוקים הזאת, פעם במערכת החוקים הזאת, אוקיי? והרעיון הוא? מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שמישהו חשב על זה ואמר שהחוקיות בכל דבר, הדבר המשותף בכל החוקים בעולם, זה הישרדות. יצר ההישרדות. אוקיי. תגדיר הישרדות. ומי אמר? ומי אמר שכל התהליכים באמת מבטאים הישרדות? כל התהליכים? קראתי את זה. התהליכים שלא מבטאים הישרדות הם המנובים. שבת הצורת, רבי נחמן שאמר להתקרב להשם יתברך. מה זה אומר השם יתברך? להתקרב לאלוהים. מה זה אומר בכלל? זה אומר שאתה... מה זה אלוהים בהגדרה הפורמלית שלו? הכוח שמניע את הכל. מה זה הכוח שמניע את הכל? החוק הראשון. תחשוב ביגון, אם יש לך מערכת חוקים, בסוף אתה מגיע לאיזה חוק אחד, זאת אומרת, אם גילית את החוק, בעצם גילית מהו אלוהים. אם גילית את כל החוקיה, פינגו, זה החוק הראשון. ועכשיו, אם אתה יכול לקחת את החוק הראשון ולשאול למה הוא ככה ולא אחרת, אז לא מצאת את הראשון. אם אתה יכול לשאול למה הוא ככה ולא אחרת, אז הוא לא הראשון, כי אתה יכול לשאול למה הוא ככה ולא אחרת. בהנחה שהגעת לאיזה חוק, שאתה לא יכול, לא רוצה, לא מעוניין לשאול למה הוא ככה ולא אחרת, בעצם זה אומר שמצאת את אלוהים, כי אתה אומר, זה אלוהים, אני צריך ללכת לפי זה. צריך להקשיב לאלוהים, מה שהוא אומר לעשות, מה שהוא לא אומר לעשות, מה זה אומר. אז זה החוק הראשון, אני צריך להתאים את עצמי לחוק הזה. כשיש לי בעיה, כאילו במובן של תפילה, אם כל מתפלל אלוהים, תלך לחוק הזה, תשאל אותו, מה אתה אומר שאני צריך לעשות? תלך לפי החוק, לפי החוקים, זה חוקי התורה. יכול להיות שיש כמה חוקים שהם הראשונים? כן. שים לב, למרות שזה דבר מפוחו, ראשונים, ראשון זה אחד. כולם ביחד. ראשון זה אחד, אתה יודע, ראשון זה אחד. אחד יכול להיות ראשון, יכול להיות שניים ראשונים. אם שניים ראשונים, יש להם מהות אחת, מהות אחת הם לא ראשונים. ברמה הלוגית, להגיד שניים ראשונים זה בעיה, כי אם שניים, אז הם לא הראשונים, כי יש משהו שמהווה אותם, בסדר? אבל מה האמת שיכול להיות? ואז במילה הראשון הוא מחוץ לשכל. זה באמת נכון שיש שני חוקים ראשונים, שיש לך חוק שהכל אחד, ויש לך חוק שהכל לא אחד. שנפרדות ואחדות, שתי הפרספקטיבות שדיברנו קודם. אוקיי, לכן אני מסביר עוד פעם. רבי נחמן פעם אמר למישהו, תקרא בספר, אם תלמד ליקוטי מוהר"ן טוב, אחד הדברים שזה ייתן לך, שיהיה לך הרבה שכל. ואז הוא אמר למישהו, מה אתה עושה? הוא אמר לו, אני חזן. אז הוא חזן, אני מתפלל בבית כנסת, אני חזן בבית כנסת. אבל אם תלמד ליקוטי מוהר"ן, אתה תהיה חזן יותר טוב. אתה תדע לעשות תפילות יותר טובות. מה הקשר? מה זה תפילות? שיאהבו אותך יותר. מה שתגדיר תפילות יותר טובות, אתה תדע לעשות. למה? אתה מבין את המנדלון, אתה תבין, כי פתאום יהיה לך שכל, אתה פתאום תחיל לשים לב רגע, למה פה אני מגביע את הכל, פה אני ממליך את הכל, פה אני מוסיף את המילה פה, ככה, תראה את התגובות, ואז תהיה חזן יותר טוב. הוא אמר לו, אם אתה תלמד ליקוטי מוהר"ן ואתה תסתכל על הספר בעין אמיתית, אז אתה גם תהיה צדיק. זאת אומרת, אם אתה באמת חפש את האמת, אתה גם תהיה צדיק. אבל אם לא תחפש את האמת, אתה תהיה יותר חכם. אמרת שבסוף זה אותו דבר, תהיה חכם, תהיה צדיק, אותו דבר. אבל בגדול, גם על פי הפשט. הספר להיות אלוהים לצורך העניין, או כל הנושאים שאנחנו מסבירים פה, מי שילמד אותם הוא יהיה יותר חכם, על פי הפשט, והוא יהיה מוצלח בכל תחום בתחומו. לא משנה מה תחומו, גם אם המיומנות שלו זה לשרוך נעליים, לא משנה מה התחום, כל תחום, גם אם לצחצח נעליים, אז הוא ימצא את הדרך לצחצח נעליים הכי טוב בעולם. למה? כי לא יותר שכל, הוא יבין בדיוק את החוקיות, אז לפי זה הוא יוכל לצחצח נעליים יותר טוב. מה אתה אומר? אני... לגבי מה? לגבי העניין הזה. אם הייתי יכול להעביר את המידע הזה לעובדים שלי, לפחות לבחירים... אם הייתי יכול או אם הייתי יודע איך אני יכול? אם הייתי יודע איך לעשות את זה... האם ואיך אני יכול? כן. אני חושב שזה היה תורם מאוד לכל הארגון, לאנשים.
בכיף. יפה, ובאופן יחסי, למה אתה חושב שזה התורם? כי אז כולם היו יותר חכמים. אז אולי הם לא דופקים אותך יותר. לא דופקים אותך או שמחליפים אותך. לא דווקא. יכול להיות שהם, מישהו יש לו נטייה טבעית לדפוק, אז הוא יעשה את זה, אבל אני מניח שרוב האנשים טובים מיסודם, אז הם יכוונו לטוב יותר מאשר העם. יצר לב האדם. אבל זה לא משנה, כי זה כזה, זה לא משנה, כאילו... מה היה כזה? בוא נגיד, על פי הפשט אין לך יותר קל לתקשר איתם. כן. אולי לא, כי אז גם... עכשיו, מה אחת הסיבות שאני מסביר, לא, זה לא נכון. אם אתם תראו את האמת, אז מאחר שמחויב שאתה המנהל, גם יביאו לך את ההיפוכים, אבל עדיין אתה המנהל. אוקיי. הם יראו את האמת שאני... חוץ מזה, אם הם יביאו לך היפוכים, אתה תשתכנע בזה, עד רבה, מה הבעיה? מה שמחויב בצד ההגדרה אתם תסכימו, ומה שלא מחויב בצד ההגדרה, אז אתה תקבל את דעתם, מה שהם יקבלו את דעתך, או שתראו שזה לא משנה, זה גם זה טוב, גם אם תראו שזה לא משנה, גם טוב. עכשיו, מה אחת הסיבות, עכשיו איך אתה יכול להסביר את זה לעובדים שלך, את השכל של להביא להם את החשיבה הזאת, אז אני אתן לך את התשובה. מה הסיבה שאני מסביר לאנשים סביבי את השכל שבדבר? אחת מהסיבות היא מה שאתה ציינת עכשיו. כי באופן יחסי עם אנשים אין להם יותר שכל, יהיה יותר קל לתקשר. באופן יחסי. כן. חד משמעית. יבין אותך יותר. חד משמעית יהיה יותר קל לתקשר. באופן יחסי יהיה פחות מריבות, יהיה פחות קונפליקטים אמיתיים, בסדר? כשאתה מבין את השכל, אין באמת קונפליקט. מה הקונפליקט? אתה לא רואה? אתה כאילו רואה את כל התמונה, אז יש פחות קונפליקט. באופן יחסי, אם כולם מעניין את השכל הזה, אז כל פעם שיש לו רצון להראות שזה רק אפשרי ולא מחויב, ויש לו, כמו שזה יתרונות עבור הבן אדם מייחס לעצמו, זה גם יתרונות עבור הבן אדם מייחס לסביבתו. כמו שיש יתרונות לבן אדם מול עצמו, שיש לו את השכל, אז הוא גם מסתדר יותר טוב עם עצמו ועם המציאות ועם התהליכים. אז אם יש לך אנשים שמבינים את זה, גם יותר נוח כאילו תקשר איתם, כי אתם באותו ראש, אתם רואים מה מחויב, מה אפשרי, שמישהו מייחס שהוא שונא אותך, אתה צריך רק בבית מסוים, גם הוא יודע את זה, אתה לא צריך להסביר לו, הם מכירים את כל המשחק יותר טוב. יש לזה את החסרונות, שאז אולי יש פחות מריבות אמיתיות. אז פחות יש אולי התאהבות אמיתית, אבל מצד שני יש הרבה פחות קונפליקטים, אוקיי, עכשיו. ואיך אני מסביר את הדברים? באמצעות ניתוח תהליכים. ולכן התשובה היא שאתה בעצם יכול ללמד את העובדים שלך באמצעות ניתוח תהליכים. זאת אומרת, ככל שתיקח יותר תהליכים מהעובדים ותנתח אותם, תדייק, רגע, באופן יחסי או באופן מוחלט, זה בטוח ככה או זה לא בטוח, למה בדיוק התכוונת, מה בדיוק אמרת, ככל שאתה עושה את זה יותר פעמים, יותר טוב, יותר מדויק, יותר נכון, או ככל שיהיה אפילו... פעם דיברתי איתך על הקטע לשבת איתם, לעשות איזה נראה לי... דיברנו על זה, לעשות איזה שעה נראה לי, שמנתחים רק כאילו שמנתחים תהליכים. כן, משהו כזה. כן, משהו כזה. אז אפילו אם עושים את זה מובנה, מסודר, כמו שפה אתה עושה את זה מובנה מסודר, אם עושים את זה מובנה מסודר, ומנתחים את התהליכים שמעניינים אותם. כי גם פה יש שתי דרגות. הטיפש, מהבית מסוים טיפש, באופן יחסי, בהתחלה הוא חושב שמה שמעניין זה לנתח רק את הבעיות שקשורות אליו. הוא לומד אותו לנתח כל נושא, הוא אומר כל נושא, אני רוצה את הנושא שקשור אליי. לא את הקשר, זה דברים כאלה. הוא לא אומר, לא, אני צריך, מה זה מעניין אותי השאלה הזאת, מה זה קשור לדבר הזה? באופן יחסי הוא יותר מחובר לרצון שלו. כי הוא יותר מחובר לצורות, ואז הוא חושב שמה שמחויב זה הצורה, אם מה שמחויב זה הצורה, אז אני רוצה לדבר על הצורה הזאת, ואתה מנתח איתי דבר אחר. אבל כשבן אדם יותר חכם, אז הוא מבין שזה לא משנה. אתה יכול ללמוד עכשיו משהו על פילים, לנתח משהו על פילים, ומזה להגיד, אז גם אצלי זה ככה, הבנתי משהו לגבי עצמי, זה אותו דבר. ולכן בפרקטיקה, אצלהם אתה צריך להתחיל מלנתח תהליכים שקשורים אליהם. צריך למצוא מה הם הכי רוצים להבין, ואת זה לנתח להם ולפתור להם. מה אתה רצית להגיד? לא, פתאום קפצתי היפוך על היפוך, כאילו, חשבתי אם... כאילו, אם אתה בלון משנה לגמרי, אז אתה יכול... זה לא באמת משנה לך אם יש לך אינטרס פה או אין לך אינטרס, כתך עדיין לא משהו. נכון. הוא אומר שמבית מסוים, גם יש חיסרון בזה שכולם הבינו את זה. גם נכון. שאלה, מה אתה בוחר כרגע לרצות יותר את זה או את זה? דבר. אני חשבתי, כשהוא שאל את השאלה, חשבתי... מי אני? קודם, לא, כש... שהיא, השאלה המקורית, כשהוא שאל את השאלה, על איך הוא יכול להעביר את השכל לעובדים שלו, אז חשבתי שהוא צריך
בהתחלה לאתר את העובדים בשכל שלו, בפנים שלו, מי זה עובדים, מה הם מייצגים, לנתח את השאלה שלו, של העובדים, ועל ידי זה, ברגע שהוא פותר את זה אצלו, מי זה עובדים, ועד הסוף, או כמה שיותר קרוב לסוף, אז זה כבר מעצמו יקרה עם העובדים. זה מגדיל את הסיכוי שזה יקרה מהעובדים. מגדיל את הסיכוי שזה יקרה מעצמו. מה הוא אומר? הוא אומר שבאופן יחסי, אם אתה פותר, אם אתה נגיד יש לך משהו שאתה רוצה לפתור אותו עם העובדים, אם היית רואה איפה הוא בתוכך והיית רואה את הפתרון בתוכך, אז היית יכול לפתור אותו עם העובדים. עכשיו, מה זה אומר לראות אותו בתוכך? נכון, הרי המושג הזה, תראה את זה בתוכך, הכל בתוכך, הכל השתקפות שלך, זה מושג ידוע. אבל מה זה אומר בפרקטיקה? זה אומר שאתה לוקח את התהליך שקורה בחוץ, אתה מבין מה החוקיות שלו, ואז אתה מחפש בתוכך תהליך דומה שמבטא את אותה חוקיות. כן. לא, זה קודם כל נקרא לראות את זה בתוכך. כן, אבל כדי ש... כדי שאז אם תפתור את זה בתוכך, תוכל לפתור את זה בחוץ. מה, בגלל שמבחינה מהותית הפתרון הוא אותו פתרון? כאילו, מה זה ייתן לך להניח? דוגמה, עכשיו ראיתי איזה עלה שנשר, הבנתי איפה זה גם קצת תוכן, אוקיי, מה זה נתן לי? אתה לא חייב. בהנחה ש... לא, לא ברור שאני, לא חייב. אתה לא חייב לראות את זה בתוכך. לא אמרתי שאני חייב. אנחנו קודם כל דיברנו על משהו אחר. בהנחה שאני רוצה את זה. את מה? ההנחה שאני עכשיו עושה את הדבר הזה, כאילו, האם יש איזה... לא הבנתי, מה אתה עושה? אם אני אסתכל על השכל של הלש שנפל, כן? ואני רואה אותו בתוך לי, אוקיי, מה זה נתן לי? אז התשובה כזאת, נניח שמשהו יתחדש לך לגבי העלה, דרך הצורה למדת משהו לגבי החוקיות. מה שקרה עם העלה חידש לך משהו לגבי החוקיות, ואז אתה יכול ללמוד מזה משהו לגביך. נגיד לדוגמה, פתאום אומר, אז נגיד ראית איזה חוקיות, ודיבדת איזה משהו לגבי העלה, אתה יכול לראות איך אתה יכול ללמוד מזה לגביך. איפה בחוקיות לגביך אתה יכול לחדש משהו. בשביל התחדשות, לדוגמה. כי זה אתה אומר. התחדשות שכלית. נגיד שבן אדם, לדוגמה, נגיד יש לו תחום, נגיד ניהול עובדים, נניח לצורך העניין, אוקיי? יש לו תחום. עכשיו הוא אומר, אני רוצה ללמוד על זה עוד ועוד ועוד ועוד. ואז הוא קורא ספרים, קרא את כל הספרים בספרה, הוא רוצה ללמוד מזה עוד, אוקיי? אז מה שהוא צריך לעשות, זה, השאלה היא איך הוא יכול לדלות עוד מידע על הנושא הזה. אז מה שאפשר זה פשוט ללמוד מכל תחום ולראות איך זה מתחבר לתחום הזה. זה תשובה לשאלתך, אתה הבנת? אם אתה נגיד, יש לך איזה בעיה בחיים ואתה רוצה לפתור אותה, ואת אומר, אני חייב להשיג עוד מידע על הבעיה הזאת, אתה רגע שאתה לומד הרבה מערכות של חוקים, אז אתה יכול להלביש את זה על ה... על התחום הזה. זה הגיוני. לא, זה לך זה הגיוני. אנשים בינם לך להגיד, מה הגיוני בזה? מה עכשיו אני צריך לחקור תחומים אחרים? זה, בעיקרון, אם בן אדם יותר ויותר לומד לפתור, למרות שאפשר היה לומר גם כן, שאם בן אדם ילמד לפתור בעיה אחת לעומתה עד הסוף, זה יתפשט כאילו מבחינה... אבל לך זה נראה הגיוני. לי זה נראה הגיוני. אוקיי. אבל זה כמו משקולות, אתה בא, אתה רוצה נניח להיות לוחם טוב. לוחם טוב זה לא רק להילחם, זה גם להתאמן בכל מיני, עוד מיני, לעשות עוד כל מיני דברים שהם מקיפים, שתומכים בדבר הזה. דווקא פה נתת דוגמה לא טובה בהכרח. למה? כי אם אתה תהיה מומחה בתחום אחד, זה לא אומר שאתה מומחה בתחום אחר. זה נכון. אם תפתור בעיה אחת עד הסוף, יפתור לך את הכל. כי הבאתי את זה מכיוון אחר קצת, זה נכון מה שאתה אומר, זה נכון. אבל למה זה כן נכון? במובן הזה שכאילו שאתה... מה ההגדרה של לפתור בעיה אחת עד הסוף, נגיד בתחום אמנויות הלחימה? מה ההגדרה של לפתור בעיה אחת עד הסוף בתחום אמנויות הלחימה? הוא אמר, הוא הביא את זה כדוגמה. אני אמרתי לו שזה לא נכון, כי בתחום אמנויות הלחימה אם הוא פתור בעיה אחת, זה לא פותר את הכל. אז אני אומר, למה זה כן נכון? כי מה ההגדרה של לפתור בעיה אחת עד הסוף בתחום אמנויות הלחימה? זה בעצם איך אתה יכול בלי שום יכולת להכניע את היריב. ולא משנה באיזו אמנות לחימה. אם אתה תגלה איך אתה יכול בלי שום יכולת להכניע את היריב, אז אתה יכול להכניע אותו בכל דרך, אז אתה יכול לא משנה כבר באיזו אמנות לחימה, אתה יכול, אתה ננצח אותו. זה המהות של אמנות לחימה. אתה הבנת את זה? בלי שום יכולת להכניע. פשוט הקצנתי את זה. הבנתי, אתה אומר, טוב, אני במינימום מאמץ להכניע את היריב. לא אמרתי את זה. אז מה זה בלי שום יכולת? בלי שום יכולת. מה זה בלי שום יכולת? לא במינימום. אתה עכשיו נגיד לומד ג'ודו. למדת ג'ודו, לא יודע. ג'ודו. אתה אומר ג'ודו. אתה אומר, אני רוצה ללמוד ג'ודו, תרגיל מסוים. לא רק עכשיו, מה המהות של התרגיל? להכניע את היריב. ואז אתה אומר, ואם אין לי כוח בכלל לעשות את התרגיל, איך אני אכניע אותו? אם היד פצועה לגמרי, איך אני יכול עם יד וירטואלית להכניע אותו? אמרתי, בלי שום מאמץ. לא, אתה אמרת מאמץ מועט. לא, אמרתי בלי מאמץ. לא, אמרתי בלי מאמץ.
לגמרי, שום מאמץ. טוב, זה הקצנה, בסדר. בסדר, אז אם הצלחת להכניע אותו לבלי כלום, בלי שום יכולת להכניע אותו, זה כבר לא משנה באיזו מנות הצלחת. אבל מה שהוא אמר זה משהו שונה טיפה. אבל לא בטוח שיש משמעות לניצחון בכלל. עבורך, יש מישהו שיש לו משמעות. מי? שגיד, שבוא ידבר, אני רוצה לדבר. יש מישהו, הלאה. אז תביא אותו לא. לא יודע מזה עכשיו, מה הוא אמר, אבל לא ממש הוא קצת שונה. הוא אמר, שאם יש לך בעיה עם העובדים לדוגמה, נגיד שיש לך בעיה עם העובדים, אתה צריך לקחת את הקונפליקט עם העובדים, נגיד אתה שני מנהלים רבים. מה אני עושה, או נגיד לדוגמה, אתה רואה עובד שעושה בלגן בחברה. נגיד, או עושה, לא יודע מה, מדרדר רב עם הלקוחות, וחייב לצאת צודק, וכל מיני עניינים. אוקיי, ואתה אומר, אני רוצה לפתור את זה. מה אתה עושה? אתה צריך למצוא איפה, אתה צריך לראות את החוקיות של הדבר, לראות איפה בתוכך יש תהליך דומה שבו יש מנהל ועובדים ולקוחות וזה, ויש עובד מסוים שדופק את המערכת. וכשאתה מבין, אתה צריך למצוא חוקיות מקבילה בתוכך. אם אתה לא מוצא. אתה לא מוצא. לא יכול להיות מצב שאתה לא תמצא? לא. על פי השכל יכול להיות. כאילו, יכול להיות, תוכיח שתמצא. אבל ההיגיון אומר שאם יש כל מערכת חוקים מבוססת על מערכת חוקים יותר פנימית, אז אתה בסוף חייב למצוא, כאילו גם אם לא, נגיד שאתה אומר לא, לא מצאתי, אז תמצא את החוקיות, תגיע לחוקיות, תחפש אותה בתוכך, אתה לא מוצא. אוקיי, אז תחפש את החוקיות של החוקיות, ואותה תמצא בתוכך. אתה הבנת? את החוקיות של החוקיות. כל חוקיות היא עצמה ביטוי של משהו פנימי יותר. אז הפנימי יותר אמור להופיע אצלך. אמור. ואם לא מצאת, אתה גם יכול להתקשר אליי, נמצא את זה בתוכך, בסדר? זה לא מסובך. עכשיו, מה רבי נחמן אמר עוד דבר? מה ככה? אז אמרתי, הנה באתי, יש פסוק כזה בתנ"ך. אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי, לעשות רצונך אלוהי חפצתי, משהו כזה. אז רבי נחמן אמר, כשבן אדם פותח ספר, וכל מקום שהוא רואה בספר, הוא רואה שזה מדבר עליו, זה סימן שהוא באמת רוצה לעשות את רצונו של אלוהים. מה זה אומר? זה אומר, יש, נגיד, אתה קורא, נגיד, פרשת שבוע לדוגמה. עכשיו, פרשת שבוע יש את המצוות, מה צריך לעשות, ויש את הסיפורים. עכשיו, בן אדם שקורא את המצוות, מבין שזה קשור אליו. בן אדם שרואה את הסיפורים, אומר, מה זה קשור אליי הסיפורים? זה סיפור, זה לא קשור אליי, זה סיפור נחמד, אבל לא קשור אליי. אז רבי נחמן אמר, אתה צריך לראות שגם הסיפור קשור, והסיפור מדבר עליך. עכשיו, כי גם הסיפור, גם הוא מלמד אותך איזה מצווה. זה אומר במקום... יפה, והוא הסביר את זה במקום אחר, בלבוש אחר, אבל הוא אמר, גם בסיפורים שסביב המצווה, גם בהם יש מצווה. עכשיו... עכשיו, מה זה אומר? אבל במובן הרחב יותר הוא שאלוהים הוא הסופר, והעולם הזה הוא הספר. אלוהים הוא הסופר. ואיזה ספר כתב אלוהים? את העולם, כל מה שאתה רואה פה. אלוהים במובן של החוק, יש איזו חוקיות, שמה שקורה פה זה הביטוי שלה. זאת אומרת, החוקיות, כמו שהסופר כתב את הספר, החוקיות כתבה את המציאות. החוקיות שלפיה נכתבת המציאות, לפיה בעצם נכתבה המציאות, אוקיי? רבי נחמן אומר, שאתה מסתכל בספר, מה זאת אומרת מסתכל בספר? שאתה רואה דברים שקורים, אם אתה אומר, זה לא קשור אליי, אז אתה עוד רחוק מהמהות. כי אם כל דבר שקורה, אתה אומר, זה קשור אליי, זה סימן שלעשות רצונך לא חפצתי. זאת אומרת, כשאתה נכנס למהות, אז כל דבר קשור אליך. אין משהו שלא קשור, הכל קשור אליך. כי הכל זה לבושים של אותו דבר. אוקיי, ומה זה לעשות רצונו של אלוהים? אין סתם, זה מטאפורה. הכוונה כמה אתה קרוב לאלוהים, בדיוק של כמה אתה קרוב אליהם. זאת אומרת, אחת הדרכים שלך לדעת, עד כמה אתה מבין דברים לעומק, היא על ידי זה שאתה רואה שכל הדברים קשורים אליך. הבנת? זאת אומרת לדוגמה, נגיד שיש לך בעיה עם אחד העובדים. ואתה אומר לעצמך, אני באמת הבנתי מה קורה פה או לא הבנתי? אז לדוגמה, שמה שמענו בהמשך מה שמענו קודם, אתה אומר לעצמך, אני מוצא את זה בתוכי? לא. אז לא הבנתי גם את החיצוני. כי אם הייתי מבין את החיצוני עד הסוף, הייתי צריך לראות את זה בתוכי. ויש לך תהליך של מריבה עם העובדים. אם היית מפרק אותו לעומק, היית רואה אותו בתוכך. אם לא ראית אותו בתוכך, לא הבנת אותו לעומקו. בגלל שכל המציאות... אחת האינדיקציות, בדיוק, אחת האינדיקציות לדעת, אם הבנת התהליך עד סופו, היא על ידי זה... אבל כל עוד אתה מבין את התהליך, יש איזה משהו בתוכך, מה זאת אומרת? כל עוד אתה מבין את התהליך. אתה הבנת מה אני אמרתי לך? מה אני אמרתי? איך תדע אם אתה מבין את התהליך?
מה אני אמרתי בכלל? אתה אמרת. מה אני אמרתי? שכל עוד אתה לא רואה את התהליך בתוכך, אז אתה לא מבין את התהליך מספיק. נכון. עכשיו אני אומר, אני מבין את ההיגיון שלו, אתה אומר, אבל... זה אינדיקטור. כן, זה אינדיקטור. אני אומר, אין, הבנתי את זה. אבל לצד זה שאני מבין פה, אני מבין איזו סיטואציה, אני מבין אותה על ידי... לא, אבל זה עזוב, זה הפירוש הפשוט, שאומר כל דבר זה הסתקפות שלך, הכל זה בתוכך, זה הסתקפות של העניין הפנימי, תתקן את זה בתוכך, זה תתקן בחוץ, זה הכל מילים וסיפורים. אני מסביר את ההיגיון של הכל בתוכך. מה זה אומר הכל בתוכי? מה הכוונה בכלל? מה הכוונה? אז אני מסביר עוד פעם, שיש תהליכים שקורים בחוץ והם פועלים לפי חוקיות, והחוקיות הזאת מתבטאת גם בתהליכים פנימיים. לא, אבל זה גם, אבל זה לבוש מה שאתה אומר. לא, זה פרקטי. לא, יש תקפויות. פרקטי, תיקח את ההליך שקרה בחוץ. אני בבר רואה, נניח שני אנשים רבים, אני מבין למה הם רבים. כי יש לי רצון, בגלל שאני מבין שיש לי רצון, אני מניח שלהם יש רצון. אם בתוכך לא הייתה שום מריבה, לא היית יכול להבין שהם רבים. אם לא היית יודע מה זה מריבה, איך זה לא שם רבים? כמו שאמרתי, שלפי, אם דוגמה, לפי, הרי אני בוחן את הדברים לפי מה שאני חווה את המציאות. אם אני חווה את המציאות בקונפליקט, לדוגמה, אז אני רואה, אני מבין את זה. אם אין לי שום קונפליקט, אני יכול לראות את האין שום קונפליקט גם בהם. כאילו לפעמים אני נדמה לי שמה שאתה עושה פה זה כאילו מה שכבר קורה, רק להבין את מה שקורה. זה מה שאני, כאילו, זה כבר קורה, זה מה שקורה. רק עכשיו הבנת את זה? לא, בעומק, עוד פעם, אתה יודע. המטרה היא להבין את מה שקורה, לא? אתה רוצה להבין את מה שלא קורה? אתה רוצה להמציא? לא, כאילו זה לא איזה המצאה, זה מה שאני מבין, זה לא איזה המצאה. מסביר לך מה קורה. כן. למה מסביר לך מה קורה? כדי שתהיה בסיטואציה אחרת, תבין מה קורה, ואז תוכל לפעול לפי החוקיות של מה קרה במקום אחר. אם תבין את החוקים של מה שקורה, אז שתהיה בזה תסביך עם עצמך, תוכל להגיד רגע. התסביך הזה מוסס על חוקיות כזאת וכזאת. זה הפתרון. שאלה, האם תמיד אני חייב לחקור בתוכי, תופעה שהיא לא שמה? שמה? אני חושב שאתה לי בחוץ, אני מבין אותו פיקס ו... אתה לא מבין אותו, אדוני. אתה מקסימום חושב שאתה מבין אותו. מבין אותו או לא מכיר את המושג הזה? אני חושב שאני מבין אותו ואני יודע גם מה הפתרון. למה אתה דקן? ואני חושב שאני יודע מה הפתרון. למה אני חושב? למה? אתה בטוח שאתה מבין אותו? אתה בטוח שאתה מבין אותו? אני אמרתי לו, אתה לא מבין אותו? למה אתה לא חושב? למה אתה חושב? כי זה לא מחויב שהוא מבין אותו. אז אפשר להגיד, גם מבין פחות. אז עדיין צריך להוסיף את החושב שמבין פחות. לא, למה? אני מנסה להבין למה אתה אומר חושב. הוא אמר מבין. מה, אני מבין את התהליך. היית יכול לשאול אותו, מבין לגמרי? לגמרי אתה מבין? לא, גם היא אמר שהוא מבין קצת בכלל. אולי זה בכלל תהליך אקראי וכל מה שהוא מבין בכלל לא קיים. סבבה, אז למה חושב יותר טוב מזה? לא, אז אמרתי לו חושב, פירושו תזכור שבעיניך אתה מבין. זה הכוונה חושב. כשאמרתי לו אתה חושב שאתה מבין, כלומר להגיד בעיניך נראה לך שאתה מבין. יכול להיות שלא מבין כלום, יכול להיות שבכלל אתה, כמו שמישהו יגיד, אני מבין למה אלוהים ברא את העולם, יכול להיות שהוא בכלל לא ברא את העולם. כאילו, אתה אומר שאתה מבין, אבל זה בכלל לא קרה, כאילו. אני מבין למה קרה משהו מסוים, אבל זה בכלל לא קרה, ואתה מבין למה זה קרה, אבל זה לא קרה. ואתה עדיין מבין למה זה, למרות שזה לא קרה. אבל למה אתה אומר את זה? אני רוצה להבין. כי יכול להיות שאתה מבין... לא קרה פעם שמישהו ישים אותך, אמר לך, אני מבין למה עשית משהו מסוים ולא עשית אותו בכלל. עובדתית לא עשית את זה, אומר, אני מבין למה עשית, וכבר פרש פירושים ולא עשית את זה. לא קרה פעם שאתה אמרת למישהו אני מבין ולא עשית כלום, קרה, נכון? והוא לא עשה כלום. ולכן אני אומר, זה שאתה אומר שאתה מבין, זה אומר נראה לך שאתה מבין. כן, אבל אני יכול לענות לו רגע? מה? אני יכול לענות לו רגע? כן. רגע, אבל מה עם המקרים שהיה תהיה נכון? אני לא אמרתי שזה לא נכון, רק אמרתי שכשאתה אומר אני מבין, תזכור שזו תחושה סובייקטיבית. זה כל מה שאמרתי. אני הייתי מוסיף, מבין פחות, זה אומר שאתה מבין, אבל פחות. שהקצת הוא מחויב שכן. כן, ולכן כשאומר חושב זה שולל לגמרי, יכול להיות שאתה... זה גם לא בדיוק, זה לא שולל. למה? אתה הבנת אותי נכון. מבין פחות, אתה מבין משהו. הבנת משהו, נכון? אבל מי אמר שהבין משהו? אולי הוא לא הבין כלום. אולי אין מה להבין בו בכלל. אולי אין מה להבין. אולי זה בכלל הכל הקריא. איך התחילה כל השיחה הזאת? מה זה קשור, אבל... איך התחילה כל השיחה הזאת? מבין משהו, זה רלוונטי. איך התחילה כל השיחה? שאולי הכל זה הקריא, נכון? אתה מחפש את השכל שיש בכל דבר, אתה בכלל מתרחק מהשם יתברך. למה? כשהשם יתברך הוא בסוף אין שכל, וכשאתה מחפש את השכל אתה מתרחק מה אין שכל, אתה מחפש את ההיגיון, אתה בכלל מתרחק מההיגיון האמיתי, כי בהיגיון האמיתי אין היגיון. יש גם בבית הפוך. כן, זה עוד פעם, המהות והצורה. תמשיך אתה. כל שכן וקל וחומר, כשאתה מתחיל שאלה, הרי אתה מתחיל שאלה, במילים, כשאני מבין ככה וככה,
האם ככה וככה? עכשיו, השאלה שלך, עכשיו, כשאתה מתחיל שאלה באיזו עובדה, אם היא סובייקטיבית, אז תגיד שהיא סובייקטיבית. למה? כי רוב הסיכויים, קודם כל, כל השאלות הן בגלל הנחות יסוד סובייקטיביות. אוקיי? אז כשאתה מתחיל שאלה, אז אוטומטית אינסטינקטיבית, שמישהו מתחיל שאלה, מתחיל תלונה, מתחיל משהו, והוא מתחיל לציין עובדות, קודם כל, זה קודם כל לא בטוח שעובדות נכונות. אז בסדר, אבל להגיד אם. כן. אבל אז אתה אומר אם, אז זה גם הסטרפית לשאלה. אתה, תקשיב, כשיש לך שאלה, קודם כל תזכור שלא בטוח בכלל שהשאלה נכונה, לפני שאתה מחפש את התשובה. עכשיו, הוא מתחיל, תראה, אם הוא מספר לי, אתה יודע, קראתי בספר שלך וזה עזר לי להבין. אוקיי, טוב מאוד, מחיאות כפיים, בסדר. לא, אז הייתי אומר לו, אולי אתה רק חושב שאתה מבין, בלה בלה בלה. אבל אם הוא מתחיל, אתה יודע, כשאני מבין קרב קרב, ואתה ממשיך על זה שאלה, אתה הולך לשאול שאלה. אז שולחים לשאול שאלה, אתה בונה פה מהלך, אתה כאילו שם לי כמה עליהם, יש לי שאלה. אז אני כבר מראש, כבר יודע, אני מניח שאתה מציין את, אני מניח שאתה מציין את הפרטים של הבסיס של השאלה, כי אתה הולך לבנות על זה משהו. אז אני מראש, עוד לפני, שלא תגיד שבסוף אני המצאתי לך, שאמרתי, עכשיו אתה רק אמרתי לך, אני חושב, מההתחלה כבר תדייק, ומההתחלה תראה שאין שאלה. לכן אינטואיטיבית, חושב שאתה מבין. מראש. במקום לפני שהטיל יוצא, אתה כבר דמורת אותו בתחנה. בייצור, שמייצרים אותו. במחשבה, הוא שהמציא את הטיל. הלאה. היקום כולו רמתות. אז אם יש משהו... השאלה כזאת, אם אני רואה איזשהו תהליך, ואני חושב שאני מבין אותו, האם, ואני גם חושב שאני יודע מה הפתרון, האם אני חייב למצוא את זה בתוכי כדי להבין את זה טוב יותר? אם אתה רוצה להבין את זה טוב יותר, אתה חייב למצוא את זה בתוכך. ואני אסבך את זה עוד יותר, וגם אם מצאת את זה בתוכך, אתה חייב למצוא את זה עכשיו בתוך כל דבר אחר, ואתה חייב לראות איך כל התהליכים בעולם קשורים לזה. אין מה לעשות! אין מה לעשות, אדוני. אין מה לעשות, אין מה לעשות. אני רוצה לעשות את זה מהר, כי אני מדבר עם עובדים. זה לא נכון, אתה לא צריך לעשות את זה מהר. לא. בכלל לא. עדיף לך לפטר את כל העובדים. עדיף לך שכשבא אליך עובד ושואל שאלה, תגיד לו, חכה. ללכת לחדר. להתאמן. ללכת עכשיו לשבת 3 שנים. אומר לך, מה לענות ללקוח? אומר לך, דעש עכשיו באים להרוג אותי. לברוח או לא לברוח? אתה עדיף לך להגיד לו, רגע אחד, חכה. ללכת עכשיו לחשוב 3 שנים, 30 שנה, 300 שנה, להבין איך כל התהליכים קשורים בעולם, ואז לתת לו תשובה. למה? אסביר לך למה. כי אם אתה תיתן לו עכשיו תשובה ישירה, מה שאתה לא יודע, זה שבעוד 2 דקות הוא בא עם עוד שאלה. אבל אם אתה פעם אחת תמצא את התשובה להכל, זה כבר לא משנה, לא משנה מה קרה באמצע, לא משנה מה קרה בתוצאה, לא משנה גם אם כולם התפטרו וסגרו בעלכות, זה כבר לא משנה בכלל. אני אצא אחרי שלוש שנים ואני אגיד לו, אני לא יודע. עוד פעם, אתה הבנת? השאלה היא, תראה, השאלה היא מה יותר חשוב, יותר חשוב לפתור את הבעיה, או יותר חשוב לפתור את הבעיה באופן כללי. אם יותר חשוב לפתור את הבעיה, אל תחשוב בכלל, תפעל אינסטינקטיבית. כל פעם שאני שואל, זרוק לו תשובה. אתה מבזבז זמן, זרוק תשובה, תמציא תשובה. לא, אני צריך תשובה שתחזיק לאורך זמן. אז ככל שתחשוב יותר, את התשובה גם תחזיק לאורך יותר זמן. וזאת הבעיה של כולם כל הזמן. הנה, נצא חיבור לתאריך. שהם חושבים, מה הבעיה? שהם חושבים, לא, כך לדוגמה, נגיד חברה. נגיד חברה שלא משנה מה בין המסע, הוא לא מרוויח כסף. נגיד לדוגמה, מה היה קורה אם הוא שנה אחת היה סוגר את החברה? לא, עכשיו לחשוב, מחשבות. יכול להיות שמה עושה את זה, אז אחר כך הוא היה מרוויח את הכסף, אבל בגלל שכל הזמן הוא היה עסוק בלטפל בבעיות, אז הוא אף פעם לא פתר את הבעיות נכון, ואז הוא אף פעם לא מרוויח כסף. ולא דבר לגבי בן אדם באופן כללי. בן אדם, נגיד, כל הזמן רודף אחרי רצונות. אם הוא אומר, אני לא רוצה עכשיו למלא רצונות, אני רוצה לנסות להבין את הפרינציפ של מילוי רצונות. לא אכפת לי שיהיה לי רע, לא אכפת לי שאני חולה, לא אכפת לי מקום, לא רוצה רצונות. אני רוצה לא לפתור את הבעיות, אני רוצה להבין את זה. אז אולי אם הוא פעם אחת יבין את זה, אז הוא יכול לצאת מהלופ של זה. בעיניך. למה אני אומר בעיניך? כי תכף אתה הולך להפוך את זה. לא משנה, עכשיו שומע. לא, זה משנה. אתה בא אומר... אני יודע, הוא תכף הולך להפוך את זה. מי אמר בכלל, יכול להיות שהיה הולך יושב, והיה מוסיף כסף בכלל. היה הולך, יוצא מהעבודה שלו, יושב וחושב. אז זה לא משנה. לא משנה גם למי.
אם הוא היה מוצא את הנוסחה איך לפתור את הבעיות, אם אתה מרוויח את הכסף... אם, מה אמרתי? לא, שב עד הסוף, זה נכון. אם אתה תשב בשנה שלמה ולא תמצא את התשובה, אז זה בזבז את השנה. אם אתה תתת את הפתרון האינטימטיבי, אז זה עובד הפתרון האינטימטיבי. מה שייך בעיות בכלל? אנשים מנסים למצוא איזון בין למצוא את הטוב המוחלט לבין הטוב היחסי. עוד פעם, לרדוף אחרי מילוי רצונות זה לרדוף אחרי טוב יחסי. נכון. להגיד לא אכפת לי מילוי רצונות, אני רוצה לפתור את הבא באופן כללי, זה טוב מוחלט. נכון. מי שיש לו מזל, מוצא את הטוב המוחלט ואחר כך את הטוב היחסי. מי שאין לו מזל, רודף אחרי הטוב היחסי כל הזמן, אז אומרים לו, למה אתה לא מוצא את הטוב המוחלט? אומר, אין לי זמן, צריך לרדוף אחרי טוב יחסי. מי אמר שזה בכלל קשור לזה? מי אמר זה בכלל מזל, אולי זה שכל. נכון. זה השכל של גוגל, מה השכל של גוגל? יש לך כפתור סרט של כפתור I'm feeling lucky, נכון? מה זה I'm feeling lucky? גוגל אומר לך, תן לי, אני אחליט לך מה מתאים לך. זה כאילו מעביר אותך ישר לתוצאה הראשונה. ככה הוא מחליט לי. סתם מחפש חיפוש בגוגל, הוא מעביר לך תוצאות. עכשיו תבחר אתה מה אתה רוצה ללחוץ. אתה יכול להגיד לגוגל, אני אשאל שאלה, תעביר אותי לאיפה שאתה חושב שהתשובה נמצאת. וואלה. סומך עליו. הוא, אתה תחליט לי איפה למצוא את התשובה. זה ההפילה, כי אז הוא עושה מה ש... זה נקרא, זה בעברית, זה נקרא יותר מזל. לא הבנתי, לא הבנתי. שואל שאלה, ו... תחפש, נכון או לא נכון? אחדות ונפרדות. רגע, נכון או לא נכון? מה שאמרתי, עובדתי. לא, אני מכיר את זה, אבל לא יודעת. הנה, בוא נחפש, בוא נחפש. אז אני רוצה לי את התשובה, הוא גם רוצה לי את התשובה, גם ככה עושה לי מנוע חיפוש. מה הוא פותח לי את האתר? כן, כן. הוא פותח לי את האתר? הוא הופך לך את האפשרי למחויב. רק אם מאשר למחויב. כן, כן, כבר הלבשת את זה למשהו, כן. רגע, תסביר לי את התהליך הפשוט, מה קורה כאילו. נגיד אני מחפש ריהוט, רגע. הנה, עכשיו הוא בדרך. אז יוצא לך ישר האתר של... הוא נותן לך כיוון. אתה יודע את האתר עצמו? כן. לא אפשריות? את הבירור הוא עושה בשבילך. אבל אתה כותב לו מה אתה מחפש. בכל מקרה עושה. חוסף לך לספק. שנייה, נגיד אני צריך לרדת. על מסוימת, על טופלית. אז מה? יש עוד קומביטר, יש כל מיני וריאציות. פותח לי אפשריות, לא? לא, אז יש עוד אופציה, כן. אבל יש עוד אופציה שהוא פותח בשבילך את האופציה שהוא חושב שהכי מתאימה למחרוז את החיפוש שחיפשת. הוא כאילו מחליט בשבילך. הוא פותח את האתר עצמו כאילו? לא משנה, לא משנה. אני מנסה להגיד מסר אחר, המסר הוא אחר. לא, אין מה לבדוק, לא משנה, המסר הוא אחר. שהכפתור הזה פעם היה נקרא יותר מזל משכל, נכון? מה זה יותר מזל משכל? כי השאלה היא בסוף, זה עניין של מזל או עניין של שכל? גוגל עצמו אומר לך, מה אני מביא לך את התשובה הנכונה בגלל שאנחנו כל כך חכמים או שבמזל זה מתאים לך? ההיבט מסוים, הוא אומר, אני עשיתי מלא אלגוריתמים ולפי אלגוריתמים החלטתי שזה מתאים לך. מצד שני, וזה גם עניין של מזל, כי באותה מידה גם זה יכול לא להתאים לי. אז הוא אומר, אם אתה חושב שזה שכל, אם אתה אומר, תראה, גוגל... לא, אני רק לא מבין את התהליך. ההיצעה בכפתור יותר מזל משכל זה... הוא מחפש ואתה אומר לו יותר מזל משכל או משהו? אתה יכול לחפש שאלה. איך? זה עובד בגרסה דסקטופ יותר. אתה מחפש שאלה. אתה שואל שאלה. אז אתה אומר, עכשיו אתה אומר, יש לך שתי אפשרות. אפשרות אחת אומר לך, אני אביא לך את כל התוצאות ותבחר מה מתאים לך. אפשרות שאני אגיד לך מה מתאים. אני אעביר אותך ישר למה שמתאים לך. ואתה לוחץ על כפתור? הוא כן, אין לך אפשרות בכלל. זה מה שמתאים לך. אוקיי. לא, מתאים לך, אתה בא. כאילו, תאמר, אתה יכול לחסוך זמן. ולא, טוב, תחליט לי. הוא יחליט לך, אתה יכול להגיד לו לא. אני רוצה לבחור. זה לא שהוא נותן לי אופציות. זה לא, זה לא להגיד לי, האופציה הראשונה היא הכי... אם הוא היה בטוח שהאופציות נכונות, למה הוא צריך לתת לך את האופציות? תפיר אותך ישר למקום. לא, אני אומר. כשאתה מחפש חיפוש, אם גוגל היה בטוח שהתשובה שלו נכונה, הוא היה מעביר אותך לפי שהתשובה נכונה. למה הוא עביר לך מיליון תוצאות? רגע, אז איך הוא מדלג ראשון שני? לפי מה? כי הוא עשה חישובים, מי ראשון, מי שני. כן, אבל הוא חושב שהראשון יותר טוב, לא? נכון, אבל הוא לא בטוח בזה. כשהוא פותח איזה אתר מסוים, הוא בטוח יותר. לא, זאת אומרת שאתה אומר לו, אני סומך על שיקול דעתך, תחליט אתה. גם אם זה לא טוב, בוא נזרום. עכשיו שנייה. הוא לא פותח לי את הראשון שהוא נותן לי באופציות? הוא נגיד פותח לי סתם אתר ספציפי. הוא לא פותח את האתר הראשון שנותן לי בכפי שיקוס הרגיל? לא יודע, אני חושב שכן.